היום במדע בבית, נר ששותה מיץ. שלום, היום נמצאים איתי שני העוזרים, שרון ודן, שלום לכם. יש לנו כאן צלחת עם מיץ תפוזים, והשאלה שלי היא לכם, איך למלא את המיץ תפוזים הזה, איך להעביר אותו מהצלחת אל הכוס הזאת, בלי לגעת בצלחת. בטח, אני מושג. יש לי רמז, יש לכם כאן נר, אולי הנר יעזור. לא יודע. לא, טוב, אז בואו אני... אסביר לכם, בואי שרון, תדליקי את הנר. כמובן, בבית לעשות את זה רק תחת השגחה של אדם מבוגר. מה שקורה, ברגע שנר בוער, הוא צורך מהאוויר חמצן ופולט פחמן דו-חמצני. אבל העניין הוא שהוא פולט טיפ-טיפה פחות פחמן דו-חמצני בהשוואה לחמצן שהוא צורך. ברגע שאנחנו נשים עליו כוס, לאט-לאט החמצן שלך יתמעט, הלחץ שבתוך הכוס ירד, הלחץ האוויר החיצוני ידחוף את המיץ אל תוך הכוס. מה שקורה כאן עוד, זה שפחמן דו-חמצני גם נמס בתוך מים, אז הוא עוד יותר מקטין את הלחץ, ותראו משהו יפה, אחרי שהאש כבתה, המים ממשיכים לעלות. זה בגלל שברגע שהנר כבה, האוויר כאן מתקרר, וברגע שהוא מתקרר, הוא עוד יותר מתכווץ והמים עולים למעלה.